שלום, ברוכים הבאים למערת הנמר. אני ממש נמצאת פה בעומק האדמה. זה מערת נטיפים מאוד נחמדה, קצת אתגרית הייתי אומרת אפילו. אז ילדים רק מגיל 7-8 ומעלה, אנחנו מכנים את האוטו, גולשים את ההר בין העמק היפה, תצעקו, יש הד משגע שעונה לכם מההרים, ומגיעים לפתח המערה. תביאו פנסים, עדיף פנסי ראש, לא את אלה, ככה יותר קל, הידיים משוחררות. ונכנסים לתוך המערה, יש מוטות ברזל, סולמות ברזל שאתם נעזרים בהם בדרך, ככה ממש זוחלים על הנטיפים ועל הסלעים, יורדים לעומק האדמה, ממש ממש נחמד ומרתק וייחודי לישראל. אין הרבה מערות שככה אתה יכול להיכנס חופשי ולשוטט בהן. במערה אפשר להיות כמו רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, משהו כזה, כמה שבא לכם ככה לשבת ולחקור אותה. תסתכלו על הנטיפים היפים, חבל שהרבה מהנטיפים שבורים, אבל עדיין יש פה הרבה יופי. ניפגש באור, בחוץ, מול הערים. יאללה, בואו ליהנות בגליל המערבי. ביי! יצאתי עכשיו מהמערה, ואני ממש מרגישה כאילו סוג של לידה מחדש, כי בסוף מהחדר הזה אתם מטפסים איזה 10 מטר בסולם, הישר אל ההתחלה, זה טיול מעגלי. וזה היה פשוט כל כך מרגש, אני פשוט התעלפתי. עכשיו, אם כולם יראו את הסרטון הזה וכולם יבואו ביחד, אז השקט והעומק של התחושה היא תהיה אחרת, אין מה לעשות. אז אני ממליצה לכם לבוא לפה באמצע השבוע ולתפוס, לנסות לתפוס את המערה כמה שיותר רגועה, למה היא פשוט מדהימה. ומערת נטיפים, בואו נדבר על זה קצת. מערת נטיפים זה דבר שלוקח לה כדור הארץ מאות ועל מאות אלפי שנים ליצור את זה. חבל שהרבה מהנטיפים שבורים שם, כי אין מה לעשות, אנשים רוצים לקחת משכורות הביתה, אבל גם הנטיפים האדירים בתוך המערה הם מרשימים ויפים. והמסלול באמת מדליק, יש שם קטע אחד שהוא מאוד צר, אז אנשים קצת כבדי משקל, אני לא הייתי ממליצה להיכנס פנימה, אבל כל השאר, לכו על זה. תעופו למערה הזאת, היא פשוט סוף הדרך. עם האדמה בורעת לה ככה בתוך הבטן שלה, חללים מלאי יופי, וזה דבר נפלא להיכנס פנימה. ממש חוויה מדיטטיבית, הייתי אומרת אפילו. זהו, אנחנו עכשיו בדרך לרכב. אם נהנתם ואהבתם את הקטע, בבקשה תעשו שייר, תעשו לייק, שעוד אנשים אחרים יוכלו לבוא וליהנות ממערת הנטיפים, הנמר, פה בגליל המערבי, ועוד מקומות אחרים. תעזרו לי, אני מודה לכם. אז יאללה, נתראה במקום הבא, בטיול הבא, בקסם הבא. יאללה ביי!